הבא, אני אמשיך מכאן. את תרחיק את הצלמים, אין כניסה לאזרחים. אתה, תקשר אותי לצלפים שיהיו מוכנים לגור שלי. מפקד, איפה לשים חסימות? אני רוצה את סקטור A, B, C, E, שטח סטרילי. ואני צריך עיניים באוויר. תרימו לי מסור. כן, אתה חוטף יצר איתנו קשר, מה לעשות? תחזיק אותו בקשר ותמרח את הזמן כמה שיותר. מה עם החבר'ה של הימה? שיהיו מוכנים לפריצה הגור שלי בעוד דקה. סלח לי, אדוני, איזו חבילה גלישה כדאי לי לעשות? גש לפלאפון, קח את החבילה המושלמת. אתה יכול לגלוש כמה שאתה רוצה בפייסבוק, וואטסאפ, סנאפצ'אט, ווייז ואינסטגרם ללא הגבלה. גש, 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 גש! אל תדאגו, אנחנו נחלץ אתכם! תשמעו, האנשים שיודעים לקבל את ההחלטות הכי טובות.